הפסקה, אבל מהאלבום הראשון, יום אחד הופענו באיזה מקום, ודוד הוא כמוני, יש לו גם הפרעות קשב וריכוז כמו שלי, ובאמצע השיר, באחת הערים, עמדתי לידו, ואז מישהי אמרה לי, הראל, תעשה תמונה. אז התקרבתי לדוד, באמצע השיר, הבן אדם מנגן, הוא עוצר את הכל, עוזב את הגיטר ומצטלם. אבל הוא איש יקר ואהוב ומוכשר, זה דוד ביטון. Good night.